נאמר שלום וערב טוב לאסף דולב. ערב טוב שחר. די-ג'יי לבל 4, רזידנט של המסיבות המצליחות של שירזי, חתום בסוכנות האומנים ניו האוס ליג. בוא ספר לנו למי שלא מכיר. כן, אני בעצם נמצא בסוכנות הראשונה שקמה בארץ לייצוג של די-ג'יים ואמנים בחיי הלילה, שהקים גלעד גולדשטיין, שנקראת ה-New House League, ואני חלק ממנה כבר תקופה, כבר קרוב לשנתיים, וככה ידינו, אנחנו דואגים להטביע חותם בכל מקום. למי שלא מכיר, לא יודע איפה אתה מדג'ה בדרך כלל? אפשר למצוא אותי אצל שירזי, במסיבות של שירזי, ובמסיבות סוכנות שלנו, שאנחנו לפעמים בבוטלג, בשלגזן, אנחנו מתרחים בכל מיני מקומות. אני מאוד ממליץ לעקוב אחרי האתר שלנו ושם לגלות בדיוק איפה המסיבה הבאה. ניגנת גם בחול, עד כמה שאני יודע, ספר לנו מה הלך שם. כן, מה שקורה בספטמבר האחרון, קיבלתי הזמנה לבוא לנגן בברלין, פסטיבל הפולסום, שהיה שם פסטיבל רחוב מאוד גדול, אחרי שהם שמו משאפ שהכנתי בעצם כבר לפני קרוב לשנה, שמו התלהבו והזמינו אותי לבוא לנגן שם. ומה בעצם הסגנון שלך המוזיקלי? מדובר על חומרים שלך או משאפים? איך אתה מגדיר את זה? בעיקרון היצירות שלי כרגע, מבחינת יצירה אני מתרכז במשאפים כי זה משהו שמאוד מעניין אותי. אני כן עובד על חומרים מוכרים, חומרים יצירתיים שלי, מקורי. וחוץ מזה, מבחינת הסגנון המוזיקלי, סגנון שמח, מגניב ושעושה טוב לאנשים. אתה יכול לשתף אותנו בהשפעות המוזיקליות שלך? מבחינת השפעות מוזיקליות אני מושפע מאוד גם מביט ספרדי, שזה קצת יותר צ'וס וסבלוס, וגם טכנו, קצת יותר סגנון ברלין, הולן, פירופה, ועוד הרבה מהסגנון. זאת אומרת, אני מאוד ורסטילי מהבחינה הזאת. ועכשיו אתה בעצם משתתף בתחרות משאפים של מכללת BPM. מתי זה קורה? ספר לנו מה הולך לקרות שם. נכון, יש כרגע מתנהלת תחרות של בית הספר BPM, מכללת BPM של משאפים, שזה בעצם יצירות של שיר אחד או שניים או יותר שמשולבים ביחד בצורה הרמונית. והתחרות כרגע בימים אלה בעיצומה, מסתיימת ב-12 למאי, וגם אני שלחתי יצירה, שזה מה שאתם הולכים לשמוע תכף. בוא נשמע על מה מדובר, על איזה משאפ, מה הכנת? המשאפ הוא של קייטי פרי, Fireworks, שבטח אתה מכיר. כן. והטרק השני הוא טרק קצת פחות מוכר, Starry Eyes. של אלי גולדינג. בדיוק, ומצאתי ככה שילוב מאוד טוב ביניהם, וקיבלתי תגובות מאוד טובות, פידבקים גם מדי-ג'יים מחול, דני ורדה, פול אירון, כל מיני די-ג'יים שבאמת נתנו צמיחה ופידבק חיובי, וזה נראה לי הולך רק למקומות חיוביים מרגע לרגע. במשפט אחד, אתה יודע עם מי אתה הולך להתחרות שם? עם איזה די-ג'יים נוספים? תחרות לכל הידוע לי פתוחה לכולם, הכי טוב ככה, אתה יודע. נכון. כל המרבה הרי זה משובח. לגמרי. אסף, אני קודם כל רוצה לאחל לך המון בהצלחה בתחרות הזאת. תודה רבה. מתי אפשר לשמוע אותך ואיפה? מתי בפעם הקרובה? אני ממליץ שוב להתעדכן. אני נמצא במסיבות של שירזי, באומן 17, בשירזי FFF. אפשר להתעדכן באתר בפייסבוק. גם באתר שלי יש לי אתר די-ג'יי לבל 4, יש שם את כל הלו"ז של ההופעות ומוזיקה וקישורים לכל המוזיקה שלי. איפה אפשר למצוא את הכל. יש לך גם עמוד פעיל בפייסבוק עד כמה שאני יודע. נכון, כן, די-ג'יי לבל 4, גם סאונד קלאוד, גם פייסבוק, גם אתר משלי, כל המידע, הכל נמצא שם, גם אפשר למצוא כמובן באתר של הסוכנות, של ה-New House League. סבבה, המון תודה אסף דולב, די-ג'יי לבל 4, אנחנו הולכים לשמוע את Starry Fireworks, כך זה נקרא, נכון? נכון, תודה רבה לך שחר. תודה, בכיף, ושיהיה לך המשך ערב טוב. תודה, גם לך. ביי ביי. ביי ביי. תודה לדי-ג'יי אסף דולב, די-ג'יי לבל 4, Starry Fireworks.
be